מה שמגיע לו, מה שנותן כוח לניצחון המלחמה, זה הם גוף עניין האוצר, עצם עניין האוצר, וגם אופרנטים, אז זה שמצאים באופ של דיבר, גם דבר שלו ניצחון. אבל כאן במים הרגיע אומר זה דרך אגב, לא מדבר על זה בריחות. כאן מדבר בעיקר בעניין האוצר עצמו. זה מובן. שבזה שבני ישראל יוכלו לנצח במלחמה. לאף אחד שקר העירו. לאף מנקרא שם למשכן. שבי יין ושכנתי עם... בשביל זה נפל הנלמייל אלי רק עניינם שמגן רגילו עם הלגם עניינם כאלו שדגמוס הנלמת עניינית. ואיזה רוקום וצבחוס המאין כל ראי מלבד המלאכת, ואף אחד לא ראה את זה, מלבד המלאכת. ובשביל המצחן המלחם מנסים מהאוצר. בעיינו, מה פרושי צער? דבר שומע למגן רגילו לגמרי. שזה העניין של המילה מכל עניין של גילי. אפילו גילי בדרגי היסר על גיני, אז אפילו גילי בדרגי היסר על גיני, גם דלה מספיק, רק מה זה, זה לצח המלחמה, זה כמו מה עושה. זה הנקודה הכללית של העם של בסלגן. כפי שמוסבר בכמה המאמרים בשיחות עוד יותר, זה ההמשך, להתחלת ההמשך. המשך העניינים להתחלת ההמשך. מדבר בעניין של דור השביעי. אבל כעת זה הזמן שצריך, עד כעת היה כל הכנות. אבל כעת צריך לנצח את המלחמה בפה. המלחמה בקליפה וקדושה צריך כעת לנסח את המלחמה בפועל, פשוט להמשיך את עיקר שחידון למט, זה משיח, הגול. אז כעת נמצאים כוחות כאלה שאף פעם לא היו. עד כדי כך באופן של הצער, הדברים שלמה למגדר גילו. כפי ש... משמע, לא משמע, הרבה יותר ממשמע, כפי שה... זהו גם כן, התבטא במשקעת, דווקא בזמן הזה, גילו דברים כאלה, בכפי זה שאף פעם לא היה. מכעת לא זמן לדבר על זה, אבל זה המציאות ככה. הן הדברים שהרב בעצמו דיבר, דברים עניינים. וגם כן, באופן של... בלי הגבלות. והן העניינים שהיו אפילו קודם. אז היו דברים, בדוגמה, הם שחיים בית. חיים בית זה, והם תוך שהרבן שמוסים כתב, לא הרבן. אבל אף עוד כן, קודם היה פקיל איזה סוד, והיה פחד לגלות את זה, והיה במקום של מצוויז. ובשביל הרבן בעצמו, כשדיבר בנגיע, חיים בית, והיה גם סמס, זה לא היה כל כך פשוט. אותו פעם, זה אחד העניינים שאומרים דווקא כעד, גילו את האוצרות. ולמה אלה ככה? עד העניין של למה אלה כשנלמד אחר כך. עניינים למעלה גם, למה אלה לגמרי מגדר גיל הזה, ואתה גם כן בגילויים חדשים בחסיד ישב פעם לא היה. והכל בשביל מה? ושכעד צריך לנצח את המלחמה. לנצח את המלחמה בפועל, בשביל זה נתנים כל האוצר. בדברים האוצר. מה זה עניין האוצר? אז אומר, אוצר זה דבר שכמוס וחתום מעין כל רגע. כמו שבגשנו, מה העניין של אוצר? לא רק שלא משתמשים את זה, לא מרים את זה בכלל. מה פה שלא מרים? זה דבר שלמה למגדר גילה. וכפי שלמדנו רק הרגע, למה אלה מכל עניין של גילה? אפילו גילה בדרגי ישראלים. אפילו גילה, לא סתם מגילים נמוכים, אז לא פלא כל כך. אומרים, יש גילה בדרגי ישראלים. אבל עניין האוצר, דבר מעלה, מאיזה גיל, אפילו מגיל שבדרגי ישראל. אבל דבר, זה על הדעת, גודל העילוי של היצר. אז צריך קודם לדבר על עניין גיל, לא גיל נמוך, על גיל שבדרגי הכי לגיין.
ואומרים אפילו על גיל דרגה עליינה, לא יודע, אתה רוצה למעלה. המתחיל לדבר מה זה, איזה גיל, והנה הדרגה הכי עליינה, בין הגילויון, והגילוי שאין לסוף למידה. יש גילוי, גילוי מוגבל. מה פירו גילוי מוגבל? וגם כולם מתכוונים מגבלה מה שאנחנו, זה גבול. זה משמע לזה, זה אפילו בלי שיעור. אבל אף עוד כן, בגדר, מה שנקרא למעלה, זה איזה גבול. אבל יש עניין של בלי גבול, מה זה הגילוי? שאין לי סוף ואין לי סוף. וזהו, שמי זה בא מים, רמשקוסי, בתיקון מדעי, מביא שם במים של בסוגן, הרב הקודם מביא, מה שזה תיקון מדעי, שאיר עם סוף, או למעלה, אז אם כסף, למה אתה עושה? זה העניין של אין סוף, אין סוף. למעלה בלי שיעור, למה אתה עושה? למעלה, אז אם כסף, למה אתה עושה? בכל, מה מדבר על איר עם סוף? בכל עניין של גיל. רק איזה גיל הזה, גיל לקווה שאין סוף, למה ילדים כסל מה אתה נמצא? ואין, מזה שנקרא בשמר, מובן, קוראים, כתוב שכנדה על ערן סוף, מובן שהוא דיין של גיל, שהרגדר הוא ערן גיל. אבל גם הער, ואין בער גיל סתם, זה לא ער סתם, אלא ער שנקרא בשמר אין סוף. שלמה ילדים כסל מה אתה נמצא? אבל זה גופה, יש גם כשני עניינים, יש עניין של מה ילד עם כסף, יש עניין של מה אתה נמצא. ואף עוד כן, זה הכל לא עניין הולך, זה הכל עניין של הולך. אבל זה, שזה אצלי להרגשה, מתכוון הרגשה בשכל, לא מדבר בלב. איזה הכלל, מה הגודל הפל, הילו של האוצר? אז הרי יש כל צריך להבין מה העניין היה. ובער גופה יש לו עניינים. אז הרי יש כל צריך להבין מה העניין של מטה דין תחת. ואחר כך יש יותר גבוה מזה העניין של מה ילדים כך. והאוצר עוד יותר. אז לכן גם הסדר, במאמר של בסל גן התפשניות, קודם מסביר העניין של מטה דין תחת. ואחר כך בא לדבר על העניין של מה ילדים כך. למרות שהסדר בזהיר, מה שמריא. הסדר בזהיר, לסוף למעלה, נקצת למעלה, נמצא לך. אבל המאמר הזה זה לא פירוש על הזהיר. אם היה, הולך, זה פירוש על הזהיר, היה לך, קודם להדיר מילה דעת, אחר כל מילה דעת. את הזהיר הוא מביא להבין, דרך אגב, זאת אומרת, להבין עניין העיסר. אז זה להבין עניין העיסר, קודם צריך להסביר מה זה למעלה, נמצא לך. ואחר כמו סביר למעלה את הכל. והכל, זה הגן של עיר, בשם כניין של עיר. זה מה שכתוב כאן בזיין, זה מה שרב אמר ב... לא במסע שבת, אמר רבי בשבת. הנקודה הזאת, למה? הולך לא כפי סדר הזה, אלא הולך קודם לסביר העניין של מעצים תחת, ובחכך למעלה את הכל. לפני שהוא מסביר, מה הפירוש? למדת את זה, שהעיר נמצא בכל מקום, למדת מה אתה נמצא. לפני שהוא מסביר, שהעיר נמצא, כל הזמן מסביר מה הפירוש מה אתה נמצא. מה הפירוש מה אתה נמצא? יש כאן כמה חלקים. ראש כל המסביר, מה זה מה? ואחר כך אומרים, מה אתה אומר תחת, איזה תחת? אחר חמים שהעיר בלי גבול נמצא למטה מטה, למטה זה נמצא. הרשקו אומר כך, אין למטה, אומר עד מדרגה יש למטה מטה של סגר שלו. אין למטה. אז יש כאן כמה ימים, רשקו בלמהד התחת. זה כבר, כל חלקים האלה זה כבר אין ב... אל כופן בפירוש, בחלקן תפשיות, עד זה כבר... שרה בכך אומר, ראש כל, מה זה מת? מה אתה אומר כך? ראש שאתה אומר, שבאילם הווה תחת, באילם עשית, שתולם אחי. באילם הווה גופר, יש כמה וכמה חלקים. בדרך כלל יש עניין הקדושה, עניין הרשות, עניין של הרע.
אז אמר, איזה מעטי? אמר, בלמתי הגופה. לא רק עניין הקדוש, עניין הרשות שלהם. אלא גם עניין הקליפוס. שגם הם קשורים עם בלמתי. גם עניין בלמתי. יצאירו מזה. אפילו עניין הם שמלמתם הקליפוס. מה פשוט, מה יש למתם הקליפוס? שמבור בטנגן, שעוד מחי תבי ולא רצי נתברך, וגורו הפחסר באמת מה שצריך לו. וצר גרו מקליפוס. כמיימר איטלשקוט, וישם ביטאי מה שגמרא אומרת, למה? שהטעם על זה, שאדם נברא ביום שישי לאחרי כל הברואים. אמרת גמרא מדוע, ואם אדם יחתו, יגיד לו שאפילו יעתם גם כן, גם כן למעלה. מדוע? ואתה גרוע, יותר גרוע מכל הקליפס, מדוע? כי שהקליפה ממלאת את הצפקית של כך נקרא. הקליפה ממלאת, מה שהקליפה ממלאת את הצפקית. מה פה שהקליפה ממלאת את הצפקית? הרב מדבר, הוא רוצה להגיד מה כאן למטה, מה אתה? מדבר דרגות הרבה. יש קליפה, שכתוב ככה, שזה היה, בתחילה סבריה, לפני חצי סדאז. אז זה העניין הקליפן, רבא מביא את המין שכתוב עליו, זה מורמז, כי אני בקבל את מורמז גם בגמרא, שכתוב שהנחש היה שמש. שמש גדול כתוב בגמרא. מה זה שמש? נחש זה קליפ, אבל מה היה התפקיד שלו לשמש לה? וככה וגם כן קליפן, כמו פשוט בגשמי, קליפה, מה זה קליפה? לשומרת, להגן על הפרי. מובעת יותר מהרבה מקומות. הדוגמה הזה מהגות. קליפות גם כן, יש קליפה של צפוח, קליפה, אבל זה קליפה דקה. יש קליפה של הגות, זה קליפה גסה. זה מראה גם על ברוך מציין. אבל אף הוא פקיד. למרות שקליפה גסה, זה מסתיר הרבה יותר מה שקליפה דקה. אבל אף על פי כן, מה העניינה של הקליפה? להגן על האגוז, להגן על הפרי, שלא לא ינזק מדברים דדים, אז זה הקליפה. מגיע לזה, ודאי שאדם החוטא זה הרבה יותר גרוע. הרבה אמר יותר, זה היה קליפה פשיאל וסילסור. אחר כך נעשה קליפה. שלא עניין שמגינה על הפרי, אגב. מה זה סוסמן? לא רק עניין הקליפה שמרס לפרי, אלא גם עניין הקליפה שמתיס ומפת הלבר לרצים את זה. בדוד מסדים, שסוחר המלך היא לפת הסדם המלך. מה היא עושה? היא לא שמרת על הבן שלו, היא לא שמרת עליו שלא ייקשר בבירה, אגב. היא מפתה אותה שכן יעשה אגב. אבל אף עוד כן, זה התפקיד שלו. זה לא עניין שזה נגד הרצון הקדבור. זה התפקיד. המלך שכר אותה, המלך סיבה אותה, לפתות את הבן. אז למרות שהמאגי עושה, לא שומרת, שומרת עליו שלא ינזק, אגרבה, היא פעלת, זה לשיתן מקשור, היא מפתת לעבור עבור. אבל מה זה התפקיד שלו? אז גם, בזה היא מלאס את סיבה המלך. מה שאין כנחי תבי ולא רוצים לברך, הרי הוא לא מעשה לזה. הוא עושה היפך רוצה לקליפה. אז שומרים למטה דין תחת, איזה מטה מתכוון? אומר, יש כל מדברים על מטה שלי למטה הגש. וזה גופה לא עניינים של דו של רשוס, עניינים של קליפה. וזה גופה איזה קליפה, לא סתם קליפה, יש קליפה ששומר צפי, יש קליפה עד רבה שמתכן, בגלל עוד יותר חי שזה היפך הראש. וזה עדיין לא מספק, מראה כך, ובזה גופה. יש נאיפון שהוא חייתם פשוט בניונם שלו, מזה, בניון הרנשות, עושה דבר היפך הראש, במה או אחר. אחד עשה עבירה. וכן הדבר אסור. הדבר אסור, לפני שאכל את זה, אסור לאכול את זה. לפני שאכל את זה,
לא היה כאן עבירה. לא היה, מתי זה מסע הבחורה שם? כשאדם אכל את זה. אבל במה הוא עושה את זה? בדבר שגם לפני העבירה, לפני שאכל, גם כאן היה דבר, לא דבר קדוש. היה דבר תמיד. יכול להיות שזה עבירה בדבר הרשות. זה הדבר לגרור. יכול להיות אבל שלקח עניין של קדוש ומנצל את זה בשביל זה. אבל זה יותר גרור. במה הוא חתם אומר ככה? יש איפה צריך להיות איפה שיהיה ביונם שלום את זה. ביונם הרשות. אך יש לנו גם איפה שלמדתם את זה. משתמש ביונם קדוש יהיה איפה. כדי לעשות איפה חרסים את זה. אז זה עוד יותר גרור. וכמו שלא יחד ברגי של המלך, הוא מריד אלה, מה אתם רוצים פה לבתי חולה? כפי שמצאים בתי. שזה המשקס במיימר, ובסל גן הוא מביא שם, שבתי החתר, אין בדבר הלך שהיית חתר. לא סתם אומר עניין שלא היית חתר. אומר את הקווי יחל בשם התר, אומר. עוד מביא ראייה מגמרה, עוד אתם כאלה. בתי החתר, אין בדבר הלך שהיית חתר. עמד את המערכת, אז גם בעניינים של ההפך הרוסים, גם בזה יש אופנים. יש סתם, יש עניין של סביבה מצורתי. ולכי אחרי ששומע לך מודד. וגם זה ניחל בין דלמת המערכת. עד כאן מבואר בדימול פרקים ראשון. אז ראש כל העניין, שבשביל נתכון המלחמה מבטלים האוצר, מה זה אוצר? למעלה מגדר גילי, אז מדבר עניין של גילי, ובסוף למעלה נקס למעט נתח, מדבר עניין של מעט נתח לי, ומסביר גם כן מה, מסביר, והרבה לא מתכח, איזה מעט מדבר? מעט הכי גרוע? איזה מעט זה הכי גרוע? מעט הכי תחתון, שבקח התן אמר דבר הלוך את שבר. למה זה מעט הכי גרוע? חוץ מזה שבילם הזה, וחוץ מזה שזה קליפה, וחוץ מזה שזה היפך הרסם, והיפך הרסם גופן, איזה היפך הרסם של כחני, הרי ששלום על הבשל. כעת אבל, ממשיך בפרק ד' להסביר מה פרשיר לנסוף למטה הזה. שהאור הלכי נמצא שם. וכל דברים האלה נמצא למה. מה המשיך בפרק ד' והנה בכל זה, אף על פי, שמעת מה אתה כל כך תחתן, ואף על פי כן, ואת המחי את כולו. ואור התיר הלכים, הרי מי צריך להביא את הלכים? אז כל הנברואים, מה אין לי? אז הרי שכל מדבר נברואים. מביא על זה כדי שבגלל שכי לפי מחוב, דהורי, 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 הוא בכל הנברואים ניצר אמונת ממכם. שזה העיר והחי סלחי ישנים שלו בכל הנברואים. וכמיים מהרדון, הוא פרס מיכה, נראים עד בפיקים. דהיר והחי סמיר, הוא נמצא גם מדרגי יותר תחתינו ויותר שפיל. משקות ומתק שמיים שום אותם. ותיר שאל עם מהכל. מה זאת אומרת, ותיר שזה אפילו בשאל, גם שם יש החי שלי. והיינו. ואף על פי שיש לנו מיליונים של למתמטים, כמו שנדבר על אל ברוך כמה דרגי בזה עד למתמטים. בכל מקים, גם מיליונים אלו, הם בכל המשקות סובעת המחאי את כולם. כולם דרגי. מה פרש כולם? שקייל גם מיליונים של למתמטים בית. אפילו קליפ, ואפילו עניינים של למתמטים קליפ, זה עבר לרצים יברך. וכל זה הכל ברוך המחאי. בחורה, מה חסר כך שום דבר? הכל מובן. מה אומרים? אתה ברוך המחאי את כולם. ברוך המחאי את כולם, אז זה אומר שנמצא אפילו למטה. אבל הרבה מתחיל להסביר. כן צריך כאן ביר. בואים בזה. הרבה הקודם מביא פסוק ואתה מחאי את כולם. להראות שהחי הסלקי יש בכל הדברים. כולם. אני צריך להגביר בו, הנה. מה שכוסו ואתם חיים,
ואין הכוונה לעצמס ממש. כאן לא הכוונה שעצמס הוא עצמו מחיים. רק מה? משקול כבר בן אדם משלכת במונן, ותראו שבעתו מחי את כולם. אז אומר אותו רבי בצנגי בשלכת במונן, שצי בשבעתו, היינו בכלל שאי שצמי א' ועתו. והאי יהי מצוי ספר מה תראי. זה חצי בצנגי. אני גם מבא שאמר כוונה בעתו מחי את כולם. לא לאף. וראי עצמו של המילה מיימי. וגיע לאף כתוב לא יצרה מזה לא בשומית ולא בשומקית. וכאן אותו רבי אומר שבעתו הולך על האיתי. אבל מילא, אז זה לא עד. מה פרש לא עשמת? רק מה, מישהו אחר חד את שלום חיים? לא הקדוש ברוך הוא. רק מה, הרב מביא. זאת אומרת, ואף שאין איזה עניין אחר שום חיים חד את שלום מלבד עשמת. שיהיה חד את שלום להגיד שמישהו אחר מחיים? לא עשמת. רק מה, הפירוש, כפי שאומר אחר כך, מצוות ב... די, על דרך מהם ועל אלו ולילה מדיסט. גם שם היה אותו העניין. כתוב בחדל, מה יפרול שקים ואין הנג? ושנגיד מלחב בשם. צריך כוונת של שמץ כתוב. מה העניין זה צריך כוונת השמץ? זאת אומרת, מבקשים דבר וצריך לחבן שם זה. זאת אומרת, כאשר מבקשים דבר זה, צריך לכוון שם זה. מכיוון שיהודים לא יודעים את כוונת השמית, אז לכן, אז לא למדו את זה לא בסדר. מה פה כוונת השמית? מה זה שמית? ידוע בקבלה. שמית קשור עם מידע. שם כל בחז יש שבלכים בגבור. אבל באמת צריך לדעת פרטי העניינים של השמית, על זה ארבע השפעה הזאת, ולכוון. אז אומרים בסייף, מה זאת אומרת? צריך להתפלל למידת שהם ישפיעו. וחבל גם כמם חבל, אלה ולאלה מידת. בכל קוראינו, אלה וידים צריך לקרוא, להתפלל לכל ברוך עצמו. זה שכל ברוך משפיע. רק מה? זה קשור גם עם עניין השמת, כפי שמדברים שם. על ההרגל הזה גם כאן, לא הפירוש שאומר בטניאל, ואתם חי את כולם, יהודי פשוט, למד. בחדר, עם ילדים, אומרים, ואתה כשבור חמחייסקו. וזה פירוש שפשוט, וזה פירוש אמיתי. אמרו, תראה בביתיים, שולל לך, אתם שולם פירוש זה. פשוט, לא כשבור חמחייס. רק מה? נדבר כך. איפה נחייס? לא יכול להיות, כפי שאת מסוק מישהו. אין, כפי שרוצה מעט מסו, להלם ולהד כלסתנו בעיר העליין שכמי ברוך הוא. יכול להיות החייס. שימשך מקבר חסמה כפי שהוא בגילו. או שמלאים את עצמו באיזה אור של גם כנור גדול, אור נעל, אז סולגה בקבר חסמה הוא כמר, גם בקבר חסמה שום דבר. מגיע כאן איזה אור, עניין של איתו. אז זה המשקוס ורבין הזוק, שתהי בסבעת הכל הייתי פה, מה זאת אומרת, דהיים? לא פרש לא עד מסלמה, שמשוך את החי בכל הנברואים, על ידי סלב של סעצמת, להלם או להד של סעצמת מלדיר. מה זה מגיע כל העניין כאן? ומר שלכם בשבת הזה, סתם מפני שבמים הרבה של גן התפשינג, מביא הפסוק ואתם חייב לך. זאת אומרת, אחרי שמדבר עניין, שיש מתמטים, דברים הכי שפלים, והוא רוצה להגיד שנסוף למצלמת עדין תכלי, אז מביא הפסוק ואתם חייב לכם. זאת אומרת, שחייב לכי אפילו בכל הדברים, אפילו דברים השפלים. הכל בסדר. אז רבי מביא בוינים בזה. מבין מה שאומר, אל תראה בבעתם חייס כולם בעריס. זה זה מתאים עם גם תנעת וזה, מה זה מגיע? מפני שמביא פסוק ואתם חייס כולם, זה בסדר גם תפשיות. אז צריך להגיד כל מה שיודעים על פסוק ואתם חייס כולם. מה זה? זה סתם את... זה הרי הלך להסביר משהו. הלך להסביר.
הבפירות במאמר של הרב, במאמר מוצאי שבת, לא, לא תירש את זה כל כך. אז במאמר שאמר ביום שבת, אז אמר את זה בהדגשה גדולה. וכאן מותק בקיצור מאוד. כאן יהודו. כשרוצים להגיד, אז אמרתי לכם שבת, ניקח דוגמה. מה זה אומר, למה משל בדיוק כאן? אבל כאילו, בדיוק יותר מבוגר מותר לתת מקום לשבת, לא... קצת אחרת גם. אומרים דחיד את דוגמה, משל. שעיר השמש, דבר הבדל בין עיר לשפע, שפע בא לא בכל מקום. צריך כלי לזה. אז בלעד צלמיד, הוא יכול להבין את דברי הרב, זה שהוא כלי. כלי יותר גדול לוקח יותר, כלי יותר קטן לוקח פחות. ומישהו לא כלים, שמה לא בא השנה. ושאין כן, עיר אומרים, עיר בא בכל מקום. כן כלי, לא כלים. אומרים, עיר בא באיך למלך, איך לשון החיות, ועיר בא גם במקום האשפי. גם במקום האשפי, גם שם המלך. וגם כמורה, בסל דבר גדול. לכאורה, וגם כמורה, אבל בלי הגבלות. מכיוון שזה בלי הגבלות, עיר בא בכל מקום. אפילו במקום האשפי. אבל במיתפים, בעומק העניינים, זה לא פירוק שבא בכל מקום. ולא מתייחס לא להיכל המלך ולא למקום האשפה. ולא משתייך עליהם. הוא נמצא בעניין שלו. בעניין שלו אין בזה גבלות, ובמילה זה בכל מקום. לא זה פירוק שאין סוף. כאן רוצים להסביר עניין של אין סוף, שהוא נמצא בכל מקום, מה פירוק בכל מקום? גם למטה-מטה. אם הוא לא משתייך למטה, זה לא פירוש שם, הוא בא לשם. הוא נמצא בעניין שלו. יש בסך מחווה וביצוי של... מה פירוש אומר, אין סוף? לא, אין סוף. אין סוף שהוא נמצא בכל מקום, במקום נמצא בגדר שלו, והפרוט כן נמצא שם. במילה. שהרב הקודם מביא פשוט ואתם חייסקו. הרב פרש, בנגל למה הוא מביא את זה? הוא מביא בנגל הזה שנמצא פלומת הזה נמצא. שם להגיד, אם היה אומרים, מה פירוש ואתם חייסקו? האסמס כפי שהוא מחייסקו. עדיין היה אותו האור ממש, הם בנבריים הכי עליינים, הם בנבריים הכי תחתונים. מה, זה לא מתייחס לא לזה ולא לזה, ואין סוף כשהוא בלי גבול, סוף כך לומר, זה שלא ישרם, זה לא בשומעית ולא בשומקית, הוא נמצא בכל מקום. זה לא פלא, זה לא עדיין לא מראה לה בלי גבול. הרב אומר לו, כתוב בטנגי, מה פרושב אתם חי אז כולם? את הולך על האותיות, מה פרוש אותיות? אותיות זה דבר כזה כבר, ששייך להניבר. זה עניין אותיות. ובסעים מדביר ברכות. בכל נברא יש אותיות אחרת. והחיות של נברא, למה בזה יש תכונות כאלה, בזה יש תכונות כאלה, זה אותיות. זאת אומרת, זה משתייך להניבר. אבל מילה, מה אנחנו מבינים מזה? שאין סוף נמצא החיות הלכי, נמצא בגדר הנברא, בנגיע לנברא זה, בנגיע לנברא זה. זה נברא. והרב אמר במדים שלו, שלכן נביא במים הרבה של גן הפסוק ועצמך יזכו. מה צריך להביא הפסוק ועצמך יזכו? לא יודעים שכבר חמצא בכל מקום. לא יודע כבר זה, אין לי מלבד. רק מה אומרת? הוא מביא הפסוק, זאת אומרת, לפי הפירוש שלו על שרב.
מה העניין של בטל ברכות להיות? במילה, זאת אומרת, משתייך לכל ניבר לכל עניין. אז זה פירוש עם סוף, עם סוף רמת אין תחל שבא בכל דבר רמת המטל. עד זה. להידך. זה מה שהרב אמר בפירוש. להידך, אני חושב כמו עוד דבר. זה הבחינו מה שאומר. מביא את הטנגיה. הרב מיד אומר, ואף שאין זה עניין מאחר מלבד עצמי. אני חושב שזו סתם הרב רוצה להבהיר, מביא את הטנגיה שלא יהיה טעות. שלא יהיה טעות שפירוש ועד רק האותיות ולא הכל ברוך הוא. לא, זה מבהיר שלא יהיה טעות. אם סתם... בהרבה מקומות מובאה טנגיה. חושב שאולי זה גם כן מגיע לעניין. מה רוצים להגיד עם ספר ומאת הזה נמצא? שהוא נמצא בכל מקום. אם הוא באמת מצמצם, אז גם זה לא עניין של בליבו. אומרים והוא, והוא בכל מקום. אם אתם שם את פרידר הזה ככה, צריך לא בזמן. אבל, מאיפה בא מיימר, לאחרי שהוא מביא, הפסוק באתם חי את כולם, מביא את הפסוק, ומיד אומר, אחרי שמביא את הפסוק, קודם, מותק הלשון בתחילת הסיסיסיס, זה האור הסיר הלכים, אני נמצך להביס ולהכיס את כל הנברו עם העין. למרות שפסוק עשו בעצם החיה, אבל מיד מפרש, שפירוש, מה פירוש נמצך להביס ולהכיס בעין. ואם יש בפרטיק נאמר ואתם חי את כולם, הרי משקוס הוא בן אדם שריכת ואמונן, אל תקרא מחי על המהב, בין יש מיד. ובשמי ולפני זה. העניין ואתם חי את כולם, בתעני שם הולך בהמשך למשנביך את נפיר שבל שם תל, ומשקוס הוא בליל מבא את דבר חניסו בשמיים. היינו, שאית יפה דיבור מעל הפלטוב שבשר ממורס, אם אין זה בתמידות ולא שתם, אלא בפנדים ניצוב, מעטים ניצוב, אם לא שמיצוב מלך, שזמר על ההדר השינוי ונמצאת בכל הנברואים להביסם לכם. וזהו שמייסי במים מהרשאי רכינים צריך להביס, ואחר כך גם להחיס את כל הנברואים. פסוק כסוף עשו מחיה, אבל גם בעצם ידה מובן, אתה מביא בעצמה, תקרא מחיה למהר. מחיה וגם מהר. בואיני בזה. מה כאן מגיע? ים חי ומהב, מה כאן הנקודה כזאת? מה ההבדל אם אומרים חי ומהב, ונגיע לעניין זה? וכשם, רוצים להגיד, נמצאת לו, נמצא בכל מקום, רמת עוד נמצא לי, מגיע כמה וכמה פרטים. פרט אחד מגיע, סיבן מקוד, שזה משתייך למקום שנמצא שם. אם הוא נשתו בכל מקום, נשאר כפי שבשמו, זה נגיד כל אורם נגיד, מה שקודם לך, מיר במוקים האשפה. זה פרוש נמצא במוקים האשפה, הוא לא נמצא במוקים האשפה. הוא נמצא בו, הוא נמצא בעניין שלו. זה פרט אחד. זה נגיע עוד פרט. אם זה בגיל או בהסתר, מה קורה בגיל או בהסתר? אם אחד נמצא באיזה מקום, באופן, כך יש כזה גמר. כתוב, אחד נמצא בגלות באיזה מקום.
מה תגיד? הוא נמצא בכל מקום, אפילו בבית הסוהר גם כנמצא. מה מה שספר של בלי גבול? ולצחוק. אדרב, מה פרושי? השני שולט עליו. שם הוא לא יכול להתפשט. למה הוא בהפת? שם הוא לא יכולים לראות את זה. נגיע גם כמסתמר, הוא נמצא בכל מקום, הוא בעיד ואופן, כשאם, שלא כשאם שלם, גול הסשיטת, כשאם שולט עליו, ולא יודעת פרוטס בלגבון, אגב, הוא בגילה למרות שהוא נמצא במקום הכי נמוך, וגם שם הוא נמצא בכל התוקף, מה פרוט בכל התוקף? הוא מביא גם כמדבר חמיסו בשלם, מיסו במלך, הוא נמצא בכל התוקף, אחרת נגן שהוא בלגבון, אגב, הוא נמצא בכל התוקף. או באיזה אופן, הניברה לא מסתיר עליו. אם הניברה מסתיר עליו, מה זאת אומרת, פשוט בגולוס. אז כעת, אז נגיע כאן, מה נגיע כאן עניין של מחי למחי? הרי שאתה לא מסביר. נלמד בפנים קודם, לא אחר כך. בטח. הנה עשיו עושים לחי, יש חילוק בגילו שבדבר. לכאורה בדבר עצמו הרי אין חילוק, אבל יש הבדל בגילו שבדבר. ציבור מכמחר ברוך. שבנגיע ליצהב עושה נברואים, רוצה כדיבורכו, שהנה עשיו עושה באיפון שמה ומי למסת ממה מסת. מלאים עד כדי כך. הרגשות שיש רגשם נבראים שאין לאלה וסיבוש קודם. אלא יש אמיתי, כך הרגשה של נברא בעצמו, תשאין לה גם לאלה. מה שאין כי בנגיע לי עם החי זה בגיל. בכמה מקומות כתוב, כלומר זה גם במה בפוסיליות שאנחנו נמצאת. שהדגש הדוד במצב אצל חיוס, החיוס שבכל הניבר זה בגיל, זה נרגש. מה כאן ההלם? ההלם הוא רק שאנשים יכולים לטעות, לחשוב שהחיות הניבר בעצמך. האמת, שכברך מחיה אותו, יכול לצאת את זה. אבל החיות נרגש, מה כאן ההלם? לא נרגש שזה חיוס הליקי. ונגיע להזהבס לא פירוש שלא נרגש הקוד ברכם הזה. עצם מין ההזהבס לא נרגש. לא נרגש בכל בשום מצוות. ההזהבס בעצם מין ההזהבס לא נרגש. בשם כן החייס, החייס נרגש. רק לא נרגש שזה נקוד. זה כתוב כמו אתכם גיל. כאן הרב אומר לא רק זה. כשמתחילים קצת לחשוב, אז רואים גם לא סתם שחייס. רואים כאן שזה חייס הלכי, שזה ברכון חייס. כאן דוגעים. רואים לך, בשור שמדבן הקיפת ואיך הוא חי. אז היה בוא לדעבונה, בשנית, שיש מוקר שמחי את זה. לא רק שמרגיש את החיות מה שכתוב בצוע, כאן מדבר יותר גילה. על זה צריך כבר לחשוב קצת. כלומר, מדבן, צריך קצת להתבוננות. אבל גם תלוי התבוננות עמוקה מאוד. אז בין קייס וחי, אז בוא לדבר, שיש מוקר שמחי. אף על פי שבנו והרגישים במיוט ושמחים. בין נגיע החיות עצמו נרגש, זה פשוט נרגש. ועל זה לא צריך לבנות. אבל כאן מדבר עניין אחר, שיש מוקר שמחי. זה מוקר דגש לחי? זה מוקר דגש לחי? זה מוקר, שתניבר נברא, דרי בסי בלב. דר בלב, אז אנחנו עושים. מה שאין כן ההתהבו, זה לא נרגש. לדוגמה, במה מרצה שיורד דשא, שיש בזה בבניין. יש התהבו שמציאת הדשא, יש פרט היפן, הם שולקים וחי את הדשא. יש במדיר שם ריבק שם, יש במדיר שם עד שם. ועל דרך זה יש חילוק עם מידת החיים, הדרוש של כל אחד מהם. כעשו עוד המדבן לבדם, אז בוא לדידי, ובאבונה, שישנו מי שמשגיע ברזח הפרוטית, שיהיו כל עניונים הדרושים באיפן המסים לכל איסי ודשא שיכול להיצע. יש מי שמגיע כל כך.
זה רואים בניין החיות. בניין החיות, בין כיס וחיים, אז רק שכי ברוך מרגיח על זה. אמנון, המשה כניין ההתהבות, זה לכתחילה לא נכנס. אמנון, על ידי הידיע והבון, בו אין ידם חיים, אז על ידי הריבוע אחר כסוד יהבון, שבהך להחליף גם מי שמהב את זה. שהרי אין נגש את זה. ובמילה סוף סוף מכריע גם בשכל שלא רק שיש מי שמחיה את הנברא להיות גם מי שמעבד אבל מה כתוב בפסוק בפירוט ואתה מחיה זאת אומרת מה זה בגיל ממש המחיה עניין של מחיה זה מיד מרגיש מיד זאת אומרת גם כל דיסבלנות קצת משנה ועל ידי זה, ואם אחר כך, בהבנה גם שמהר. וזהו, שמה שנאמר, בכל זאת בגולוי, ואתה מחי יש לו. ועל זה בא הלימוד, אל תקרא מחי על המהווה, כי ידוע שהלימוד, אל תקרא נשאל על מטיפי דניין, היי נשמעי, זה מחי, בוא יום דיה קורה גם בין דמר. אבל חושב פשוט מה פשוט בהמשך העניין הוא מדבר רוצה לדבר גם עניין של סוף רומת הלמתך נמצא למטה מטה. המעניינים שמגיע, מגיע כאן כמה פרטים בשביל להביא לך שתסבורך נמצא בכל מקום. דבר אחד, הסברנו קודם, ששייך למטה, לגדר המטה. זה אומר קודם מיד, היה נעיף. כעת עוד דבר מגיע, זה לא בגלות שם, עד הרבה. הוא מפשט בגיל. מה פה בגיל? אצלנו אנחנו חושבים אם יש דברים שאנחנו יכולים להוכיח יש דברים שאנחנו לא יכולים להוכיח יש הוכחות איך לומדים בשקפה ראשונה יש הוכחה שכנית זה הרי אתה אומר מה פרוש יש הוכחה מדוע דבר זה מוכיח על עניין זה מדוע למה יש הוכחה מפני שהעניין הזה ישמה בדבר הזה. מפני שהעניין הזה ישמה בדבר הזה, זה איזה אפילו שהוא, לכן הדבר מוכיח עליו. אם לא היה כאן, לא, אז הדבר לא היה מוכיח. מה פה שהוא מוכיח? מדוע מוכיח? ושיהיה בו, יש לו איזה שחוץ לעניין. מה פה שחוץ? ושהעניין באיזה אופן שהוא מהיר בו. הרי נגיע לדעת כאן, מה נגיע לדעת? נגיע לדעת שאין סוף נמצא בכל מקום. עד למטה מטה. אם היה נמצא למטה, באיזה אופן? באופן שם. על המטה מסתיר עליו. אז עד הרבה זה, זה כאילו אחד בגלל בית הסוהר הזה. אין סוף. נמצא בכל מקום, גם בבית הסוהר הזה, שהיא תקשור. נמצא שם ויפשתי, תגיד. מה פה שנמצא ויפשתי? נפשט. עד הרבה שם. ששום דבר לא מסתיר עליו. מכל דבר, בכל דבר נקרא מסתיר. אם היה הגיל הזה רק במגיע לחייס, מה זאת אומרת? אני אומר ככה. יש בכל דבר עצם המציאות שלו. והפרטים שלו. ושמר לו לדוגמה דשא אומר. יש עצם מציאס הדשא, יש פרט איתן. אז בלחור אני אגיד כך, ואתם החי, זה כתוב בפסוק בגיל. אבל במגיל העצם המציאות שלו, זאת אומרת, זה שכבר מחיה את הדבר, זה הרי במגיל לפרטים, לאופנים. אבל במגיל העצם המציאות שלו, זה דבר
זה דבר שמסתיר עליו. אז תגיד, תגיד לאחד, אחד מנהיג משהו, הוא מנהיג. אבל רואים שהוא מנהיג, שהוא משגיע, שכל העניין המדרושים, כאן יהיה גשם, כאן יהיה... אבל בנגיע לעצם מציאותו לעם, ודאי שהמסר שתברך מה זה. אבל זה באופן כזה שאני מזכיר עליו. מה זאת אומרת? אזי לא יהיה הבנה בעניין שאינסוף לומת הדיקה. בנגיע למה הוא בגילוי, בנגיע לפרטים, אופנים, את הנגע שנורא. אבל בנגיע לעצם מציאות הנבראים, אז זה דבר כזה כאילו שבגלו שם. אז רב אמר לא. הוא אומר במיימר מהווה ומחיה שני הדברים. בכל דבר. ובאיזה אופן של סוף סוף ובגילה. זה בא על ידי המחיה. אבל עוד המחיה סוף סוף בגילה גם מהווה. אז זאת אומרת שיש בגילה בכל דבר, גם בנגלס ממציא, גם זה בהספשת. זה הדברה, גם שאומרים מסוף לומד. שאין סוף שם. רבה מסיף כאן אבל עוד דבר. אומר ככה, בסוף, בניין אומר ככה, שני עניונים אלו, זה שכברך מחי אסכולון, זה שכברך מהב אסכולון, ונכלולים באיזה פסיקה באיזה עתיד, באת המחי אסכולון. נכלים שני באותה מילה. זה שני נכלים באותה מילה. זאת אומרת, זה לא שני עניינים. זה מה שאומר קודם, שמין דמחי, בואים לדעי הקורא גם בין דמהווה. לא פתאום שני עניינים שונים, אחד בגלל השני. אומר, ושניהם נכלים אותם לא עושה. שזהו, שאול, עשיר, הלכי, ערים סוף, נמצך להב את הולך את כל נבואים. צריך, צריך לה... מה הוא אומר כאן? איך זה רושם של מלך, זה לא נקרא, זה לא גודל תשכינה, איך זה רושם של מלך ותאמן פונות? לא, גודל תשכינה. כאן לא מדבר על זה. דבר אחר כך, נראה שאלה. ראש כל, נראה אחר כך, לא... תמיד אני לא יודעים אחר כך כעת, אם תחשיר. הנה, מה שכוסו באתום חייס כולון. מה פרוש בכולון? מה רגיש דיבר קודם? יש הרבה דברים בפרוש של המטה. יש מטה שלו בכלל העולם. יש מטה של הקליפ. וכולו וכולו, דיבר כמה פרושים על זה. אמר פרשת מקום, אמר זה כאלה, לא רק את כל האלה מצוויונים בגדות של רשות בלבד, כשמצינו כאן פעם שכבון אבל לא שם כאלה, זה רק רובי ככולי, אבל היא כולי ממש, אבל כאן לא זכן פרוש, אלא כאן, וכולם, כולם ממש, כאל גם מסניע נקליק, וגם שם הבאת המחאי את כולם, מה פרשת מחאי, גם כבאפן של גילי, שהרי, ונגיע לכל מציע שיש באלה, לא רק רובי ככולי, וכל מתקל גם מסיע את זה קליפה. אז יש מהכלל, שאינה יש את יצאת. אמר פרק יש הכלל שאינה יש את יצאת. אם בכל דבר אפשר לראות, להוכיח על פסחת, שאינה יש את יצאת מדוע, אז מה שחייס את פשמה בגיל. אז החייס נמצא בכל מקום. אז בכל כך צריך להימד, שגם מסיע את זה נכלל במשקות ומאת המחייס. וזה מביא במיימר, משום רזל, שכסבור חדון הוא מוסר לכם כנראה מה זה תקיד. והנה, כאן נראים עם העין הבריא הכי גדל. בית יקין עם העין הבריא הכי קטן, שכן בגשם. זה פרוש גבוה מאוד וזה נמוך מאוד, בגשם. וכן, גם ברוכים סניונים, שהרגשם שמשתל סמון הרוכים, גם ברוכים דבר, כאן נראים בדבר גבוה מאוד, וכן, ברוכים. איזה בספר טור ברקת עם תלמידי הריבה, הוא אמר שמה שכאן נראים עם ממסד עשר קרות, עשר קרות, זה עם עשר שירות וכסף. שהרי ראים הוא גובה ימי,
וגם בצירס, בצירס הכסף, קרנרים בכל הדרגה הכי עלינו שבקשר גוף, ותכל סורך. וביטים אם אני בריח קטנה גם ברוך. שקטנה מצד הלוקוש ילדו. זאת אומרת, כל כאן ביטים, תמיד נקליט. כדיף זה בפרית חיים. בביר, אם לא רוחים ביטים, אמר פרית חיים, שטיני בגמי זה כופחוף. ברם, זה לא כופחוף, את תירופים דשם מלכים. ואין, זה שם מלכים, בגמי זה יצא ונקרא מוגן על שם הווי. מה פרוש מוגן? כתוב על שם, שם יש מוגן הווי לכים. שכמו על מוגן זה... אז שומרים מוגן ומזכיר על השמש מה שרואים את המוגן לא, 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 לא את השמש אז כך בנגיע לשמלכים אומר לא חניב שם קינים לא שם קינים מה פרוש קינים? קינים בו במקים השם יש השם אמיתי של בן אדם להגיד ויש מכנים אותו בשם קינים אז כשמכנים אותו בשם קינים אז זה מחסה זה בא במקום השם אמיתי אז זה מחסה לגמרי לשם אמיתי. וזה פירוש קין. הקין בא במקים השם והוא איבוד השם. שמובן בשוב הסמרים. כלומר, כשאומרים שם הקינוי, על זה נבד, נבד באלף, מאבדים את השם אמיתי. פירוש הרב אמר, בנגד שמי, עבד שמי, אומר המגד, איך יכול להיות נגש, מה פה שנגד, נגד מול השם שחר? שימשך השם, עכשיו, זה על ידי אבד שמי, על ידי שנבד השם אמיתי, על ידי זה יש השם עקיד. אבל בדי ליס נגש, מה זה נגש? כמה? שכדורך נמשך שיש איזה שם, אבל שם שקשור עם הנברא. כמה אם על זה, הולה, הכתבור, כמה לסתק שם, עד למטה, מטה בילה מסתכתין, בלי כנצלי שם, איזה שם זה, אבל זה השם שנבראים יכולים להבין. דרך מה, הלך מה לתקשנו, זה שנבראים משפחים את הקדוש ברוך הוא באיזה שם. אז איך זה יכול להיות, אז בזה, שיש שם זה, זה על די אבד שלו. אני שנה בעד השם ונשאר את זה. אז מה זאת אומרת? אז זאת אומרת, זאת אומרת שכינה דגמת יהיה כופחות, זאת אומרת כופחות צירוף עם דלקים, זאת אומרת דלקים שבא במקום הבאי, ולא, שלא רואים את שם זה. עד שנעשה מזה למטה, עניין של קליפה, שקליפה זה מחסה על הפרי. זה עניין של קליפה. שלא רואים את הפרי, רואים את הקליפה. את הקליפה הזו. נמצא. דתי, כי נמר עליהן הקליפה. וגם שם נמצא חירו. אז זה אומרים, אז אומרים, שהקליפה הוא מפרנס. מעיקר נראים, מה זה זיקינים, מה זאת אומרת, שגם שם נמצחר בחסד. ומסתם גם כאן יש נראים שלמה חי ומהווה. והם שומרים דבר נמוסר מדעניין של מחי, אבל דרך כפי שמר קודם, וזה מגיע כל הדברים. דבר זה צריך הרבה גשם, דבר זה צריך מעט גשם, ומפן, והרזוכה. וחוץ מזה, על ידי המחי יש מה שמביא מקודם, שעל כל דבר יש הוכחה שאין דבר יצאת את זה, אפילו בין סוקלטת. והדברים צריכים לגמרי גם המעט. אל תפלם, אז גם בכל מקום כתוב, על דרך מים הרזל, אין עיד מלבד ואפילו כשוף. אפילו בכשופים, גם שם אפשר לראות אין עיד מלבד. בדיוק, זה כבר נמצא בכל מקום ומקום בגיל.
תמשוך למתמטיק, כללת גם העניינים של מתמטיק. הרי אומר קודם מה העניין למתמטיק. יש כמה דרגות. ראש כה אומר אלמהד. אחר כך אומר לא סתמי אלמהד, אלא גם הקליפ. ואחר כך אומר יותר מזה, אפילו למתמטיק. עניין של עבר הרצים, היפך הרצים. גם דרגות. ועל כל זה אומרים שמה, ואינסוף נמצא למתמטיק. מתנו זה כאילו מיליון שם לא מתמטיק. דהיינו משעבר לרצון הבריא. וגם שם אומרים, גם בגלל שעבר זה דרך, גם שם אומרים, אין סוף, הוא נמצא בכל מקום. איפה שם, אפילו במה, אפילו בדברים כאלה, שם לא מתמטיק גם מקליט. בגלל של עבר הוא לרצון הבריא. וזה מה שמיים של במה. ברוך משקוס ומתק שומיים שום מוטה, בתיו של נקום. מה העניין של שיר? זה קשור כבר עם, לא סתם עם קליפה, אלא עניין של עבר הרציני, שרים עם השאל, הוא עניין של עבר הרציני. ועל זה נאמר, וציא יושא לי נקום, שגם שם יש לנו עבר הרציני. בסוף יש בכל מקום. אומרת, הכוונה בגילוי, על כל כך היה מדבר כאן בגילוי. לא, לא בגולף. אפילו במה, אפילו בים של שואל, שקשור עם עבר. מה אומרים כאן? בלמת המת, מדבר קודם, שלושה עניינים בכלל. דבר בכלל נברואים, נברואים שבלמת. אחר כך עניין של קליפת. ואחר כך עניין של עבר הזה. אומרים, יצטרף לא מתמטי. אז אומרים, אמרתי, קודם מביא עניין, כנראה מבריטים, ולכל קליפ. כעת מביא. עניין שבתי השאל לנקוש, אפילו בשאל. שזה כבר קשור עם מה, עניין אינס לעבר הרציני, וגם שם אני אומר. אומר, גם שם הגילו לזה. הרב מוסיף בעניין בזה. כשמובן הגמור המצוי בשאר הציטוט, משקוס ובמתק שומיים שום מוטו ותהי השאל, שניים יחד. כמי שמתק שומיים שום אטום, נקין התהי השאל לנקו אטום שמי שמתק בשמיים. אותו כפי שנמצא בשמיים, ככה נמצא בשאל. אם היינו אומרים שבשאל הוא נמצא פחות מאשר בשמיים. זה פחות. שמה היא יפה לראות. מה זאת אומרת? אז זה פירוש אינסוף? במקום הגבוה באמת נמצא בכל התוקף. אבל במקומות הנמוכים, בקליפות בחטאים, אבל בדברים שקשו כבר הם עבר הרציניים, עכשיו הוא נמצא, לא נמצא כל כך בסוף. וזה פרוש עם סוף. רוצים להגיד באין סוף שהוא בכל מקום, בכל מקום, בכל התוקף. אם שם, אם שם, אם שם הוא חלש כבר, זה כבר לא עניין זה. אז הוא אומר, לא, איך הוא בשאיר אותו, זה כמו בשמות. מה פה בשאל אותו אופן כפי שבשמיים? כשמבאר ברוך הוא, נמצא בשם הבשר הסיטוס, מבאר ברוך הוא,
שזה לא מזה, עושה לך. ספר זה לא מזה. כמו שיש עניינים, כשם שבתכלוס היו לי דקדוש, ועיקר נראה מברוך, שם יש עניינים סייר עושה, דקים די למעלה, משכור סבאת, כי אם יוסף, לבושי כפלג שיבה, לסער, יש כמר מקום, ואין אתה לפחות הציטס. מדבר בסידס, עניין של סיירס. גם כאן מביא את זה, אבל כאן מביא את נקודה אחרת. מדבר תמיד, עניין הסיירס, שתמים אנחנו, מה זה סיירס כתוב? סיירס זה המשכה שבאה על ידי, בדרך דילוג, אומרים, פשוט בגש, מתרואים, האיברים מקבלים חיות מהמוח, ובעשרות גם כי יש חיות מהמוח. אבל מה, נכונים בפועל שהאיברים, אם נשים משהו זה כואב, שרות אפשר לחסוך וזה לא כואב. שם החיות מצומצם בו. כתוב בטעם על זה. למה החיות בשרות זה כל כך באופן כזה? מפני ששמה נמשך המשך בדרך דילות. מה בדרך דילות? יש עצם הגולגולת, זה מפסיק בין המוח לשרות, וזה המשכה על ידי ההפסיק, עצם הגולגולת, אז זה בדרך דיר. מכיוון שזה על ידי ההפסיק, לכן זה חיות מפסיק. ובזה מדברים, לכן אנחנו רואים, בגלל השרות, אנחנו רואים סתירה. יש במקומות כזורים ששרות זה בר כדר. על נזר כתוב, נזר יהיה, קודש יגעדו פרס הרש. בנגיע שרות של דקן, של פיות, כאן כן זה דבר כזה. לידך שר בישאר. המדברים בזה מדוע. מכיוון שזה המשכה בדרך דילו, והמשכה מצומצמת, במקום בנה למו. שם צריך להיות בדרך דילו. אחרת יפה לקבל. אז המלא, בניין של קדוש. שרות ודקן פיס, אומרים כאן, למה אלה עתיקים? מעתיקים, אם שמה שער יש כמה נקודות. צריך להיות שער. אשר הבעל שר באישה, זה צירוס המלכות, ובכל כבר דבר מצומצם, שם בדרעי לו, גם כבר נעשה קליפ קצת אישה. כך מזל. כך כתוב בהרבה מקומות. אבל כאן נפסיד נקודה אחרת. כאן נקודה שהסיירת שקשור עם דברים התחתנים מאוד, זה לאום הזה עם הדברים הנעלים. אמר זה לא אומר זה, אמר ככה. כמו שבקדוש יש. יש סיירס הזאת, מה זה? באתי כי אם יש רובוש פרחי ובשר יש כמו נקוד. בין עצה לתוכות הפיץ, כתוב גם כאן. פיץ זה גם כמו לשם סיירס כתוב. ובא פסק וככן בפיץ את סרישי. לא יודע. שזה מהירי על גדל ואילו העיר של מיילה. מה היה סיירס הזאת? זה מראה שמאיזה מקום נמשך במקום נלמו, שזה אין מקרום, שמצד עצם מה לא עושה, אין בכך לקבל אלא זה צמצום. שזה הצמצום של גהץ כגולגלת. שלח את זה נסית מכססר. איך בסנסר זאת של גהץ כגולגלת. אז זה מראה על דבר נלמו שיפר להיות נמשך בשם על דף נסר. אז כמו שזה בקדוש אז גם זה, אבל כן, גם בלום הזה, שבסייר החידון. והיינו, כלומר שבמוקים, כשמשך לא כזה בצ'ימצום, כשיש צ'ימצום מייצפשים הסיירת, אז היה שחיד את פיצו וניקל לום הזה. לכן אומרים, שר בישה הרבה. בשביל כי בנודק סיפקד ישיג על אותה לסער הישה, והיינו. שסייר עוד מאוד ירם כמו סייר בקדוש. אז שם, במקום גבוה, צריך להיות ככה. מה שאין כי כשאתה עושה, זה מקום שיש צמצום בכזה. עוד נמשך מהניניקה ללומד. וזו, אין מקצח עושה. בלשון של המצורה, במשתמש הרבה במילים, אין מקרום ואין מקצח. כאן מביא כזה. יש אין מקרום. קודם כשמביא, הפסוק שרש כמה נקרא אומר, בבגד לא יש לו אין מקרום, וכאן יש גם שזה אין מקצח.
אז למרות שזה עם הקצחת, אך הדבן נאמר ועשי יושא לי נקו. מה כאן עם נקו? שגם שם נרגש הלכות. ושם מרגן, מבטן שאל שבייתי, היינו שגם מתך השאל, מה כזה הרטר הלכות? משמע זה אותו הנקודה כמו שאומרים בהם מקרום לא סתם העניין שאומרים שאפילו בדברים הכי נמוכים אפילו בשאל גם כפה להרגיש לו טוב אומר שזה אותו העניין זה הרי מציל אומר כמו שעסק שלהם שום אותו אותו דבר בצי השאל זה הדבר וזה מדבר עניין אחר מה זה בי מקרום? מה עניין הסייר? רואים? כאן העניין הבלי גבור. מה פשוט העניין הבלי גבור? יש אחד שנמצא במקום שלו. הלאה, לא יכול הולך. יש אחד מתפשט בלי גבור, מתפשט בכל מקום. הולך. יש אבל, כפי בכלל יש הבדל בין, בין איך קוראים לזה, להליכה או לפיצה, מתי צריך לקפות. כאשר יש את זה דבר שמספיק. יש דבר שמספיק, אי אפשר ללכת סתם ככה. רק מה, צריך, איך אומרים בעברית, איבר שפרימיה. לדלג. לדלג, צריך לדלג. מה זאת אומרת? יש מקום, אפילו מקום רחוק, אבל מקום רחוק שיש לו איזה קשר עם המקום שבאים. אבל אלה צריך לקפות. זאת אומרת, ללכת, באופן ישר. במקום רחוק, אבל יש לו גם קשר. יש אבל מקום, יש דבר שמפסיק, יפל, מה זאת אומרת מפסיק, אלא זה קשר, ואף הוא פקן, והכוח שהוא יכל לקפוץ ולדלג גם על ידי ההפסיק, ולא בגמרי שם. אז לפועל, אז מה, בין יש לו סייר, בין יש לו סייר, וסייר כתוב בהם גם מדבר קדש ומועסק. מצד אחד אומרים, איך זה בא על ידי ההפסיק, מכיוון שזה בעל די הפסיק, אז החיות שבסייר זה חיות מועד. לא כמו חיות העברים. אבל כאן לא נגיע חיות מועד, כאן נגיע נקודה אחת. איך באמת יש במוח דבר כזה שיכול לבקוע דרך ההפסק החוגול? ושיש במוח דבר כזה שאפילו העצם הגולגול זה גם כלא מפסיק לגביו, הוא מדלג גם את הפסק. אז כאן לא נגיע כאן מחיות כאן. נגיע כאן, נגיע כאן דבר אחד. נגיע, מה בהם מקרום דבר, מה עניין הסיירוס? הדר הגבלה שלו. זה הדבר אומר. אז על דרך זה, דבר, במשך שומעים, שומעות, עשי יש אלה נק. אפילו כשיש מדבר, ואדם נמצא בשואה. למטה מטה. וגם שמה, מאיר אור הלכי באיזה אופן, עמד עוד כמה שעות, אומר ככה. ראש כל, גם שמה דהרת הלכי. אז צריך מסתמר, מסתמן, לא יודע, שנרגש כאן, נרגש כאן הבלי גבול שבזה. נרגש שכל כך, כאן לא מדובר כמה חיות, מדובר כאן, בנגיע לתנועה הזאת, שההרגש אין סוף, שבא אפילו בשעו, בזה מתבטא, בגודל הים שלו. אותו העניין כפי שמתבטא לדקדושה. זה אפילו בשעפיל בקדושה. אמר יסייר מדי, לא רק שם הנקוד, מרי שאל ויואר, שמבור שם שיריד את זה לצורך עליה. ולי ויואל ולפי ערך היריד המרד. אמר כך, ויין, שמעין את המרד של גופן, אז גם בזה גופן מובן תחל כאילו שנת הרגל.
וזה מייריד גופן, וזה בא כל כך רחוק, כל כך נמוך. אז כאן רואים תחל פעיל, מדוע? איך רואים תחל פעיל? יותר ידוע. שאין שעצר, אין למושמנו בעל מחסים שלהם, שעצר יותר רחוק. ואם כן, גם אין שבתי רואים של חסים. אז בשביל מה, אין תחליפו שיסתק מיליארד עולמות. ועד כדי כך, הוא הילד, שבשביל זה כדאי אפילו אין דמרית שאל, כדי למדת יתר מין הקליפה כנאו. כשאמר קודם, יש סתם קליפה, יש שאל וקשור עם עבר המצאים, כדאי אפילו עניין זה. כמה אמר הזו, מוטי דלדן עבר לשלו עמדת. אמרו אם כאן. אז רואים, אם הקליפה, אם זה עניין של מרית שאל, אז אז רב, מה צריך לראות כאן, בשר לראות, ואחר רוצה לתת לו, כל כך הרבה עניין גדול, שבשביל זה מורידים אותו בשאל בשביל ביום. אבל בכל מה שירידה בשאל יותר הירידה, זה מורה על הביום יותר. אז גם כן, ועל דרך, משמר קודם, כמו שאומר במקרום. בעניין כזה שאי אפשר דווקא על דרך, כל כך גדול. גם כאן, בעניין כל כך גדול, רוצים לתת לו, עניין כל כך הרבה שכר בגן עדן, אז שבשביל זה נותנים את השאל. אז רואים כאן, אתם תופים את זה לא? כמו שאומר קודם, מה רואים בסרט? אם זה מדבר נמוך, דבר מוגבל, מצליק השתלשו, לא צריך סרט, אפשר לקבל דרך עדן, רק מה, מקום כל כך גבוה, אז יש, שבשביל זה נותנים סרט. על דבר הזה, ובוח נותן לו גנית על מדועס. באיזה אופן? שכל כך הרבה שיהיה פער באופן אחר, רק על דשאי. אז במילה, מה ניכר כאן בשאי? התנועה של סיירת, התנועה של המילה של סיירת. ציבו שזה יודעים כל שבייס, אמרו, מלך התני מציב שמיגר, מרבור, תל, תל, כל כך טוב, השבב על דיופו כזה. אבל מלך, אז רואים העניין של ואתם חי אסכולו. רואים את זה בכל עניין ועניין, הם בעניין, כפי שאומר קודם, בכל בנברו. ואיזה בנברו שזה בגיל, כשמדבר קודם עניין ואתם חי אסכולו, העניין של מחי בגיל, וגם המהב בגיל. תמיד דבר יססת. חרך אומר שזה אפילו בקליפה פרים. חרך אומר, אפילו בין של שאל, אז גם כן ועדרה, וכאן מסיב בפשוט נקודה, שבשאל יש הביטוי של סיירס, על דרך כמו במקרוב, כמו בשומע. ומכל גמובן, שאפילו למטה מטה ביסר, עד לא דמה פשע. הוא פשע בתחלי, כשומר קודם, שגם בעבר הרציני רגעים, גם כי כמה דרכות. יש סתם עבר הרציני, יש שם עבר הרציני שמר, בכחתר אמר, איפה חתר. שבכחתר אמר, לא חושב חתר. היינו שלדיניון, נקדוש הגופי מציץ מתייך בלום הזה, על דרך שמר קודמי הדבר של שום מלך, אז גם שום, יש שם שם חתר עם סוף, שם צריך למטה עד אינטה. ודאי שזה לא מגיע לקליפה עצמה. עניין של עבירה עבר הרצינה, ודאי שזה היפך הקדושה. אף אחד לא אמר שזה לא היפך הקדושה. אומרים אבל, יש אבל גם בזה אור הלכים, בסוף אינטרסטיסטים, לא מדברים על עצם הדבר. יש בזה אור הלכים, שאפילו בשאל יש עניין של עניין. הביטל האחרת. כן, זה לא עושה הרמחה שיקלה. אבל... למה לא רבה את זה? מה משהו במים? וכל זהו...
מה שאומרים שנמצא בכל מקום, אפילו במקומות הכי נמוכים. מדוע זה? לפי שאירו נמצא בעצם. כיוון שנמצא בעצם, אוקיי, נמצא גם לפשטות. מדוע מתפשט בכל מקום? בריא בה מדרגת ושטוף את עד ומטה מה, עד ומטה מה משחור. מדוע גם פה שנמצא בעצם? במילא. אז זה כזה. כשאומרים, מישהו בא לאיזה מקום? תלוי. אם בפירוש בא לאיזה מקום, מפני זה, אם הוא מוגבל לדוגמה, דבר מוגבל. אז תגיד דבר, למה הוא בא במקום הזה? פשיח למקום הזה. מדוע בא למקום הזה? פשיח למקום הזה. אז כל המשכה זה פרט אחר. כאשר אבל אומרים, אבל עדיין, אז כשהוא בא למקום, אומר, מצד, פרש שיח למקום. אז באיזה אופן הוא בא? אז בהכרח, שהמשכה כאן, המשכה כאן, זה באופן אחר. אז המקום פועל שם. כאשר אבל אומרים, למה הוא בכל מקום? לא פרש שיח לכאן או שיח לכאן. פשוט אין סוף. נסוף בעצם, אז אומר לצד גם לפרטיות. אז עדיין שהוא בא לכאן, שהוא בא לכאן בשני ימים, זה הכל נקודה אחת. אין סוף, אין סוף בעצם. אבל מילא. אז לכן, אני אומר עוד דבר. אז בכל מוקים שנמצא מספשת, אין נביא פועלת בשתם עסקו. זה מביא מהמאור שבסגן את השניות. אז לכן הוא לא משתנה. הוא לא מתפעל, לא נפעל בשינוי מדבר שבא לשם. מדוע? הרי אומרים, מדוע בא לשם? לא לא מצד הגדר של הדבר, אלא מפה שהוא אין סוף. המילה לא מסתכל. עושה כפי יסביר אחר כך. אין נקדים מן הנשום והגוף. והנשום הרי מתפעל עשי מקרה הגוף. ששמע מחיה את הגוף הזה, זה אופן זה. שהגוף פעל על הנשום והגוף שם מתפעל עשי מקרה הגוף. אבל לא יראה לי כי המחי ומחה ואין הוא מתפעל ואין הוא משתמק. מה שיוכל לי שינוי בעיר על ידי הצלפשות. היינו את מה שהצלפשות פעילה בשינוי. זה מסלבט במות דבר לו, בפרשים. זה הרג בחי שפנסקח. ידוע, זה חי שפנסקח, זה הקילם דביה. קילם דביה לפנסקח. יש את דביה, סקי שם על דבר שיש עם קילם דביה. שום דבר שאת לא משינוי להתפעל. אבל בעיר המחי, אין בשם שינוי להתפעל את זה. אז כמו שם, זה הלשון של הרב הקדם בשלגן את השינוי. ואינים בזה מלווים מה שקורות של אמרות שהוא בא בצלפשת. והכל אבל זה אכסינויים רק ביוקח, אבל בעיר לא שיהיה אכסינוי, לא משתנה. זה מה שדיברת על כך. זה רק עובד. ואינים בזה פשמבר, הסמכתי ברוך ודרשו לשיט בשיטה שנייה. אמר שמה שפיל בכלים דתי לתנאף לקרם בשם כלים לשאר במינים שלושים. לא רק בעיר, שפיל בכלים דתי לתנאף גם כמו שייך שם. ובאל על יסוד ירד מורם צד במרבי הפרשוב היצן, תקל ברוך האמר, אפיל במונים דלי לא ישתמש, אלא במונים דלוך. במונים מבחינת הכל. ורפיר שמון נדילים, פרינס הכלים דקיל. למה זה קורה עם מרון נדילים, פרינס דיו חייב גרמי אחד? ולכן הכלים דקיל זה מיוחד עם מיו, ולכן דמון נדילים. מון נדילוך עם הכלים דביה. מה המשיכו בער שום, חייב גם ברשור שם, סוף תשמת שם הרבה, וברשור שם, כך שמרם צאי מגרש את המחתבי, כלומר שם, שאיני לכלה, מה זה כלה, כלומר גבור, וצמצם להגדל שם שם שם. וכבר כאן עוד עניין. וכבר סיימנו. לא צאת יותר מהר. אמר שמסכן את העניין של גבור, רק בזמן. אמנם, למה אלה בתפילים? לתוך עליהם על שכלה יגדו למה שצריך. להגיד שיש שמה, הכלים מגביל למה זה יהיה קצת. זה הרי הכל שם מבחינת הלכות. אם כן, יפה להם, שכן למה אתם מבחינת גבור.
אז אפשר למלא מרקים בלכות. אך העניינים. מה כאן הגבלה? שכדי שיוכל איסים הגבלה להגבלים אחר. ואיפה הגבלה מבחוץ לילה מתאימי? הרי זה נפעל על ידי, כלל כבר בפרס על ידי הכלים שקוראים בשמות. אבל הכלים אף אין בלי גבול. מה אומר? שמה הפירוש? שהכלים מגבילים לא פירוש שכאן גוף המסה הגבלה. הכלים עצמם הם בלי גבול. רק מה, מה פירוש מגבילים בנגיע השפע שימצח מהם בנברו. וזה משל על זה. אז דוגמא זה בו זה מתחת. שהוא אדם עליהן, נראות מתחת אדם עליהן. אומרים ככה. כעש לקיה הכסיבו שביד, פשתי את זה. קיה הכסיבו שביד. איזה מקוח? כמה? באיזה אופן יכול לכתוב? קיה חסום. בכל המיני אופן. אין שום מגבלה. כאשר אבל הוא רוצה לכתוב, יפה לכתוב הכל יחד. סבך זה. צריך לכתוב, כאן עושה אלס, כאן עושה בית, צריך לכתוב. אז יש איזה דבר שמגביל אותו. מה פה שמגביל? הכל הכתיבה שנשאר ביד, שם לא מוגבל. מה פירוש מגביל? מגביל בנגיע לזה, שמה יצא לנייר, יצא על הסובים. זה המשל. אז על זה המשל כביח לעולם האלה, שמה פירוש הגבולה בכלים דפילס, לא שכלים מעצים הגבולה בטילס עצמו. רק מה? בנגיע על השפע שמשכנו. השפע שמשכנו בגברי. הדוג זה בקעה שכי הכתיבו שביד, נמצחל ביצחל כסת בוי. לכתבי סחר. מי מגביל את זה? האצבעות. לכן תקפים על זה. אמר מספרים, הרקיע הכסיד הגופה, גם בשור שכסף אי סחר, יד בכך לכתב כמה וכמה, עד רבי. לא פרוש שכעת, נעשה הכל באמת מסמצר. אפילו כשכותב עוד מסוימת, עוד פרטית, גם כעת הרי יכול לכתוב כמה וכמה, הרבה יותר. אלא. שמגבל, מה פרושת בוס מגבלים, מה הם עושים? שמה שיוב ויעת בדיע על הקלף יהיה רק אסך. ומגבלים בנגיע למה שיצא לפועל, מה שיצא לפועל מחוץ ליד. מה יצא לפועל מחוץ ליד? על הנייר, הגיע על הקלף ורק אסך. אז הוא מבאר, אומר שמה, שמחזיק אומר, שעולה רוח הכלי מרקים בעולמתים. הגבלה כזאת, הוא מעלה רוח הכלי בעולמתים. להסביר שלא הגבלה ממש, לרמת הגבלה בנגיע משים שם נברואים, אז לא רחוק כך. אף לחורה, מה כאן החידוש מעולם רחוק? אף לחורה איך שייר בציבית ינשוגו. אפילו להגבל משחוץ ממנו על לחורה גם כאילו שייר. אז מה לשם סדיק לא? בנגיע הגבלה כזאת, להגבל משחוץ ממנו זה לא רחוק להגיד. למה זה לא רחוק? נפק מזיר היה. זה מכל שאתה מדעת הרמת. הרמב״ם אומר שוב, שוב חכמתיה, הוא הידע והידוע והדיעת מהקלח. אז אם רואים ברמב״ם שמה הגבלה בלכות עצמו, כביכול, לא מדבר הגבלה ממש. הגבלה כזאת גם כשסוף סוף יצא מזה שום די משהו. אבל הוא מדבר בנגיע למה, בנגיע לדעת, אז אם הרמב״ם אומר בנגיע לעצם הבירים, על התוך השייך לבת, הם בסוף שלו את השיר. עניין הכל נפולים בגבלה הזאת, שיגדים לו. כך אמר לשם השם. אך עדיין צריך להבין, וגם כמו שם השם. עדיין צריך להבין, איך נעתי עם הגבלה במנגלים. דיש למבודון, אף הפרושת ונפשו למעלה מכל הגבלים, מכל תמחל לי את הגבלה בכך הקסיבים, על דמה, כמושב על די יד ודבושת. אבל מילא, כמו שזר על די יד ועל די אדבעות, אז הם מגבלים את כך הסיבה, ונגיע על קופני, ונגיע למה שיצא מזה. אבל מילא בסילס, לא ישייך להם מרקים. מדוע לא ישייך להם מרקים? שראה לגוף ולאי דמות שם. מה שלה, אומרים שיש כן. אז גם שם. צריך להבין את זה. הגוף ולאי דמות שם. אך הביור בזה. כי הוא יתברך כליח.
ומצד זה יד בדם כך הגבו. ולכן יוכל ליפל עם הגבולה גם לא להקל עם שום קוטרס. אבל לא צריך לומר דרוש גימול שיט הדבר הזה. מה זה תיפה זה אלקפן? אז זה מחסר, אם דבר שם בנגיע לימים אחרים, אבל הרב מגיע את זה, בנגיע דבר מגיע לקליפ בסערים, דבר. נאמר, ואתה מחייס כולם בקליפ, ואז מגיע לעבר הרצאים. הוא רוצה להגיד שהוא נמצא בכל מקום ולא משתנה. אז הוא מוסיף כאן, אפילן בארד, מור מראש, מי נמצא בסמכי תורה, אבא שמגיע כאן. איך אתה ורה? נשכת את ברירה. אז השאלה היא, אף על פי שבטיל את זה, לא יגור חורה. אז איך נפרה? ואומרים ברירה. אז ברירה מראש, אומר ככה, כיו שהוא יברך. אם יש אין סוף, ידביק גם תנקח לא יר לשפיל את חלת גבול, ואז ידביק ככה שפיל את גבול, ומצאים את זה, נמצא גם כתכם של ברירה. והיינו הך. זה אותו הדבר, משה סימח צדיק אומר, במגיע כמסתיח הגבול, יכול להיות, זאת אומרת, נעשה הגבולה מחוץ לצילות. כמוקר לא ראה, הוא מצד מגיד את הגבולה בצילות. כמו שסימח צדיק מדבר במגיע, בעניין של קלם אומר שם, בעניין של צילות, אז אומר מדוע, בו בעצמו לא נעשה הגבולה, אבל קל יכול, במילה יכול, אז יכול להיות אצלו הגבולה, לא בנגיע לעצמו, בנגיע איך יחב את הנברואים. אז על דרך זה, באותו דבר, נעשה כגבלה כבי יכול, דמוק, בנגיע שיתברה. אבל מילה, מה הרב אומר? אתה רוצה להגיד, אם זה, לכן זה לא משתנה. אתה רוצה לדעת מדוע זה לא כמו שם מתפלת מכל. הנשום והגוף, הזה שמחיה את הגוף, זה באמת, באמת צמצום, ששייך באמת לגוף. אם זה שייך לגוף, זה באמת משתנה, זה יספק. לכן אני שם מתפלת מכרת. בשקל אומר, זה שנעשים דברים מוגבלים. ואפילו מה שנעשה רע, זה הכל, מפני שהוא קל יוכל. אז לכן יש גם עניין הקדים, להגביל, אבל הגבלה זה הכל מסידו. הבמילה לא משתנה. אז זה אומר, מכל דמובן, שאפילו בכלם דתים, גם כאילו שעשינו בפרש של מון גדלים, והם לא מעלה בגבל, שזה כך גלג במחוץ לתילות, וזה אפילו בנגיע לגדיין של שם התורה. עוד הלאה נמשיך מחר, נמשיך כעת, אה? מה? צריך להבין מה שכתוב קודם. להבין, צריך להסביר, צריך בעצמי להבין. להגיד לך בו, לא יודע. זה רק להגיד לך מילה אחת. מה הוא אומר? לא יכול להסביר, אומר ככה. עכשיו, מי שלומד בציל, מטה באדם, יש אצבעות, יש הגבלה, יש אצבעות. יש יד, יש בוד. אבל מה אלון, הרי אין לגוף ואין לי דמוסה. הוא אומר קודם שיש כלי, אבל מה הוא עונה? הוא עונה, הוא קיבל לך כלי יחו, ולכן יד בכך הגבור.
ולכן יכול להתנגבל גם בלי הכל, בלי הכל. הרי דבר כזה מוצא, תגבל נוסע לדי כל. ושמש מה שם, מה בשביל סמך סדק? מה השאלה? הכלים, בפשטף, כלים בדוד מסגות. ככה כתוב בחסויה, כמה גופים כנוסים, יש ערב, יש כלים. הרבה מקומות בחיות יש. שערב בדוד מסנפש, וכלים בדוד מסגות. אז שומרים באדם, אדם, הקרבור חברה אותו מלכתחילה. אדם מורכב, יש נפש ויש גוף. אז הנפש נמצא לסנוע בלתי מוגבל, אבל יש ידיים, ביד גוף יש את בו, שהם מגבילים את זה. אני מצאת כוח הכתיבה של הנפש של בלתי מוגבל, אבל יש את בו, אתם מכירים, שזה מסוים. למה לא, מה פרשו אומרים כן? ארבע כאלה, מה זה? שומרים, אין לגוף, זאת אומרת, במילים אחרים, ארבע עם כאלה. ובגוף עושים. מה הוא עונה? הקבוע אחר כאל יוכל. מה פה שכאל יוכל? אבל מלא יש בגן כך הגבו. שהוא צריך בשביל כאלים. הוא לא צריך לכאלים. מסידו, מתרוע שכאל יוכל, אז יגיד במלא גם גבו. וזה אנחנו מה שקוראים בשם כאלים. הוא אמר, זה לא פה שהוא צריך לדבר אחר. אצל בן אדם, הנפש מצד עצמה, יש בה רק עניין של המעלה, מהגבלה. כוח, הכוח. הנפש כפי שלי, לא בא בגוף. יכולה לכתוב א', לא. יש שם כוח, כוח מופשט, כוח בלתי מובן. אבל לכתוב א', לכתוב אות מסוימת, לא יכולה. איך דרדשת לכתוב א', זה על ידי הגבות. יש גוף, זאת אומרת, יש כלי, דבר אחר, שזה מגדיל אותו. ואז, אז באמת נעשיתם, אבל למה אלה שאלה? הרי אין לגוף, אין לגן אחר. רק מה? אומרים, הוא צריך לאיזה כלי, מסדה בעצם יש גם הגוף. אז יכול גם בלי הכלים. וזה מה שכתוב תמיד, שזה כלים, זה פירוש הכלים, זה כך הגבול, זה הכלים. אבל כך הגבול שזה מסד עם סוף. לא חוזר בו מה שאמר קודם, רק מפרש, זה לא פירוש כלים, הוא מסידו לא צריך לכלים, רק יש גבול. אבל מה נגיע לפועל? נגיע לפועל אם הוא משתנה או לא. אם אומרים בנפש, מה בהגבלה? הגבלה במזעות מהגוף, אז איזה פועל שינוי. אבל אם אומרים, זה הכל מצידו, אז אז זה באופן אחר. זה גבול הלכת, אבל מנגיע למה הגבלה, מנגיע השפע שישפע בביאס, כפי שאומר קודם. אבל ממה זה בא, לא בגלל שזה עניין אחר. Right, and that's who will take the stuff, and that's not when he gets to the McCallum Olympics. Yeah.